פרק מ"א. ויביאני אל ההיכל, ויעמוד את האלים שש אמות רוחב מפה ושש אמות רוחב מפה, רוחב האוהל, ורוחב הפתח עשר אמות, וכתפות הפתח חמש אמות מפה וחמש אמות מפה, ויעמוד אורכו ארבעים אמה, ורוחב עשרים אמה, ובא לפנימה, ויעמוד אל הפתח שתיים אמות, והפתח שש אמות, ורוחב הפתח שבע אמות. ויעמוד את אורכו עשרים אמה, ורוחב עשרים אמה אל פני ההיכל, ויאמר אלי, זה קודש הקודשים. ויעמוד קיר הבית שש אמות, ורוחב הצלע ארבע אמות סביב סביב, לבית סביב. והצלעות צלע אל צלע שלוש ושלושים פעמים, ובאות בקיר אשר לבית לצלעות סביב סביב להיות אחוזים, ולא יהיו אחוזים בקיר הבית. ורחבה ונסבה למעלה למעלה לצלעות, כי מוסב הבית למעלה למעלה סביב סביב לבית, על כן רוחב לבית למעלה, וכן התחתונה יעלה על העליונה לתיכונה. וראיתי לבית גובה סביב סביב, מוסדות הצלעות מלוא הקנה, שש אמות אצילה, רוחב הקיר אשר לצלע אל החוץ חמש אמות, ואשר מונח בצלעות אשר לבית, ובין הלשכות רוחב עשרים אמה, סביב לבית סביב סביב, ופתח הצלע למונח פתח אחד דרך הצפון, ופתח אחד לדרום, ורוחב מקום המונח חמש אמות סביב סביב. והבניין אשר על פני הגזרה, פאת דרך הים, רוחב שבעים אמה, וקיר הבניין חמש אמות, רוחב סביב סביב, ואורכו תשעים אמה. ומדד את הבית אורך מאה אמה, והגזרה והבנייה וקירותיה אורך מאה אמה, ורוחב פני הבית והגזרה לקדים מאה אמה. ומדד אורך הבניין אל פני הגזרה אשר על אחריה ועתיקיה מפה ומפה מאה אמה, וההיכל הפנימי ואולמי החצר, הסיפים והחלונים האטומות והעתיקים סביב לשלושתם, נגד הסף סחיף עץ סביב סביב, והארץ עד החלונות, והחלונות מכוסות, על מעל הפתח ועד הבית הפנימי, ולחוץ ואל כל הקיר סביב סביב, בפנימי ובחיצון מידות. ועשוי קירובים ותימורים, ותימורה בין קירוב לכרוב, ושניים פנים לקירוב, ופני אדם אל התימורה מפה, ופני חפיר אל התימורה מפה, עשוי אל כל הבית סביב סביב. מהארץ עד מעל הפתח הקירובים והתימורים עשויים, וקיר ההיכל. ההיכל מזוזת רבועה, ופני הקודש המראה כמראה, המזבח עץ שלוש אמות גבוה, ואורכו שתיים אמות ומקצועותיו לו, ואורכו וקירותיו עץ. וידבר אלי, זה השולחן אשר לפני אדוני. ושתיים דלתות להיכל ולקודש, ושתיים דלתות לדלתות, שתיים מוסבות דלתות, שתיים לדלת אחת, ושתי דלתות לאחרת. ועשויה עליהן אל דלתות ההיכל קירובים ותימורים, כאשר עשויים לקירות, ועב עץ אל פני האולם מהחוץ, וחלונים אטומות, ותימורים מפה ומפה,
אל כתפות האולם וצלעות הבית והעובים.